בת מצווה! נורא מחורמן, מהתחת הקטן, בוא נסתכל החוצה, ביץ'! גל מתכנן לחרוש מזימות, להרוג את מי שרצח את בוב מרלי. הנה שוב אליי, הנה אני, הנה גרשפן, סתר אליי, הנה רוני, הנה אביגיל, הנה גרוזיני, גרוזיני, אני רוצה לנאום נאום, סליחה. גרוזיני הוא חמוד. הנה ביטון. לא, אבל הנאום הזה, טוב ביי ביי. בדרך חזרה נפגש שוב. הנה בניין, והנה הבניין של בלדה. הנה תמר, הנה הפרצוף שלי. לא יודע, הפרצוף שלי, ואתה נגיד פין שלי.